שקום תא אסחר. שקום תא אסחר. שקום תא אסחר. שרס, תרס. שקונה די ממא. מה קורה, חי? תרס. תרס. חי. איפה אילן? הדי צחמנת. לא לא, אל תלמעלה. למעלה. יתבן לך לחית וזור תעשייה, רד נחילות יאללה. לא, יש לך מצב רוח בלילה, אה, סימונה? מה זה? מה זה הריח הזה? תשתחרר לך, אה? אני מזהה אותו. עדי לתתקתי את הזכרתי. בואי תראי את אשת ראש העיר לשעת דיד. מאיר, מאיר. זנתי מהפוסטרים. מאיר. מאיר, נו, קום, יש לך טלפון. מהמועצה. מאיר, נשים אותך בטלפון. רגע, את המים. הלו. הלו. פנטינה. תגע את עצמך. אשתכם. תעו לסנה. תראה, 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 תראה. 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 עזקה. איפה מאיר? אני פה. Stay back.